אז מה קורה חברים כאן? אולו בסרטון חדש, והיום איתנו לירוי. שלום. והיום אנחנו הולכים לעשות על הצמח החדש הזה, שיש אותו בחנות הזאתי, עם מלא דברים. זה הזרע. אז היום אנחנו הולכים לעשות הרבה מוטציות על זה, אז צפייה מנה, אנחנו מתחילים. אוקיי, המוטציה הראשונה שלנו תהיה שוקט. איזה שוקט זה? רגע, איפה הוא בכלל? שוקט. הנה שוקט. יאללה, בוא נשים אותו עליו. כמה הוא שווה אתה חושב? מה זה? הוא כבר שווה 500,000 שקל. לא שווה. בוא נעבור למוטציה השנייה שלנו. המוטציה השנייה שלנו זה יהיה צ'ילד. הנה אתם יכולים לראות, יש לנו כבר שוק וצ'ילד. והמוטציה השלישית שלנו היא תהיה אייני גלייזד. בואו נשים אחד, לא 5 כמו ליאל. יש לנו אייני גלייזד. יופי. והמוטציה הבאה שלנו היא תהיה בורנד. לא יודע ככה אם קוראים לזה. בואו נשים. עכשיו יש לנו ברונד, שוק, צ'ילד ואנגלייזר. 2 מיליון. והמוטציה האחרונה, הטובה, שוקט. בום. וזה שווה 26 מיליון. מה? אני חושב שזה יותר טוב אפילו מקנדי בלוסום. כאילו קנדי בלוסום שלי שווה פחות. כן. אבל אם אתה מדבר על הקנדי בלוסם זאתי, אז אפשר איכשהו לדבר. אחי, אם בא לי לתת לך את זה? יש לי משהו יותר גדול. על מה מדובר? איפה אחר הזה? אין לך כלום. אוקיי, אנחנו חזרנו, ועכשיו אני רוצה להוסיף לנו את הדבר שקוראים, רגע אני מחפש אותו. אל תשאלו מה אני עושה. בוא נחפש מירו. אוקיי. רגע דיוויד, שאלה. נו? שאלה. אוקיי. איך אתה עושים את זה? אותו? עושים את העלייה. בונים! אוקיי, ואולי גם במהלך הסרטון אנחנו נפתח את התיבה החדשה שיש לנו עכשיו. אוקיי, וסליחה שאני מפריע לכם לראות את הסרטון, אבל רק אומר שאני פותח הגרלה על הינשוף מבושל. כדי להצטרף אתם צריכים להירשם לערוץ, לכתוב בתגובות את השם שלכם ברובלוקס, ולשים לייק, ובסרטון הבא אני אבחר את המנצח ואצלם איך אני מביא לו. ועכשיו תמשיכו את הסרטון. אוקיי, אז עכשיו הדבר הבא שאנחנו נשים על זה, זה יהיה המראה הזאת של השמש, וזה כדי שמתי שיהיה איבנטים יותר שקוראים שזה יפגע פה. אז נחזור אליכם מתי שיהיה איזשהו איבנט מעניין או משהו. אוקיי, בואו נרמש בשופ. אוקיי, ספרינקרים אולי זה עזור לנו קצת. אוקיי, אני לא יודע עכשיו עוד איזה מוטציות יכולות להיות, אבל אני מבטיח... מה זה? אבל אני מבטיח לכם
בפרק הבא, שזה יצא או היום או מחר, אנחנו נשים עוד מוטציות. אז שימו פעמון כדי לא לפספס את הסרטון הזה, ותכתבו בתגובות את השמות בשביל ההגרלה, וכל התנאים שאני אמרתי, ויאללה ביי.